טוב, אז נמצא איתנו קצין אג"ם בגדוד גפן, סרן במילואים, שגיא חבר, שמסופח לצפון, בצפון, אבל ברגע שהוא שמע על האירועים בעוטף, עזב הכל, ירד לשטח, חיסל מחבלים, נלחם לצד לוחמי גבעתי. קודם כל, לפני הסיפור המרגש הזה, כמו תמיד, אנחנו מבקשים לומר לך תודה בשם כל עם ישראל, לך, ללוחמים, לכל כוחותינו, בכל הגזרות, כל מי שפועל, כל צה"ל, המתנדבים, המילואימניקים, כל מי ש... משתתף במערכה הזאת לשמור עלינו ועל עם ישראל, אז באמת תודה רבה, אנחנו מצדיעים לכם. בדרך כלל ככה מסיימים רעיונות, אבל אנחנו עכשיו רק נפתח. אז בהחלט עזבת הכל וירדת לחסל מחבלים. ספר לנו קצת. נכון, אז ברגע ששמעתי בעצם על האזעקות ועל מה שקורה בדרום, אני בעיקרון שריונר בתפקיד שלי, כן ביצעתי גם תפקיד בבה"ד 1 לפני כן, הייתי שם עם פי. אני חיכיתי להקפצה, ראיתי שהיא לא קורית, הרסתי את התיק שלי, חברתי לאחד המפקדים בבה"ד 1, ובעצם נסעתי עם הפרייבט שלי, עם הרכב הפרטי, לדרום, לשטחי הכינוס של הגדוד, ואיתם ישר למטה, כמה שיותר מהר, כדי בעצם לטפל את האירועים שאנחנו רואים. ופגשנו בזוועות שיש בשטח, ניסינו כמה שיותר לטפל את האירועים שם, לפנות את הפצועים, לנסות להתעסק בכל מה שאנחנו יכולים כדי לתת את השקט, וככה הדברים התפתחו. בהחלט מרגש לשמוע את הפעילות הזאת. מה המסר שלך כלוחם, כקצין, כמי שעוזב הכל ונלחם למען עם ישראל, לעם שנמצא בבית ומודאג ומחכה לניצחון הזה? קודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה על זה שהעורף שלנו, מבחינת מי שנמצא בעורפית, הוא חזקים, והם כל הזמן נותנים לנו את המוטיבציה, הם נותנים לנו הרבה מורל וכוח. אני פחות מדבר רגע על הדברים שמגיעים אלינו מבחינת תרומות ודברים כאלה, זה גם כן מגיע, אבל יותר חשוב לנו לשמוע את החיזוק ואת הדברים האלה, וברגע שזה קורה לנו יש כוח להמשיך להילחם, לתת מעצמנו ולהיות בנקודות הקריטיות. פשוט חשוב שתשמרו על עצמכם כמה שאפשר, שתהיו ערניים בכל נקודה. אנחנו נמצאים פה בנקודות החיכוך כדי שדברים לא יגיעו לעורף, אבל חשוב לפתוח עיניים גם מהמיקום שלכם, וזה מחזק אותנו. כן, וזה המסר של כולם הביתה, לבית שלהם, והבית הפרטי שלך בבית, משהו למסור למשפחה. אוהב את כולם וממשיכים להגן. תודה רבה, מאוד מודה לך על הדברים האלה, תמשיכו לשמור על עצמכם, לשמור על עם ישראל, תודה רבה. תודה לך.